היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. היום אני רוצה להראות לכם חומר חדש, אני מתה עליו, פשוט התאהבתי בו. מי שמתקשה בפיסול באקריל, לעשות פרחי אקריל, לפסל אותם, כי לא כולן מתחברות לאקריל, בטח בתחילת הדרך, שעדיין אתן צריכות לדעת את המינון הנכון בין הנוזל לאקריל. יש דבר שנקרא פימוג'ל, זה נראה ככה, זה הג'ל, כמו שאתן רואות, והעבודה איתו פשוט מהממת, עובדים איתו עם מכחול פיסול, עדיף כמה שיותר שיהיה לו שפיץ, ואיתו אני מפסלת פרחים, אני יכולה פרחים שטוחים, אני יכולה פרחים בהרמה, אני יכולה המון סגדונות, אני כל כך התלהבתי שעשיתי לכם על ציפורן, כל כך התלהבתי שהייתי חייבת להראות לכם איך אני מרימה את החומר. עכשיו, מה כיף בו בניגוד לאקריל? לקחתם כדור באקריל והתחלתם לפסל עלי כותרת וזה פתאום מתייבש ולא הספקתם להגיע לעלי כותרת שרציתם. עם זה אתם יכולות, כי הוא לא מתייבש, זה ג'ל, תפסלו ותפסלו, ורק כשאתם שלמות עם עצמכן ואתן רואות שזה בסדר וזה בדיוק כמו שרציתם, רק אז זה נכנס למכונת טיובי. כמה קל ופשוט, פשוט כיפי. אז הסרטון ידבר על פימוג'ל, אני כל כך שמחה להראות לכם את זה, אני ממש התאהבתי בזה, התחלתי לפסל פה ללקוחות, לא באקריל אלא פשוט בג'ל פימו. אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. טוב, אז מה שאני בעצם רוצה להראות לכם, איך אני מפסלת שושנה, אבל לא בעזרת אקריל. לכל הבנות שמתקשות, לכל הבנות שקשה להם לפסל באקריל, יש דרך יותר קלה ופשוט כיפית לפסל פרחים. וזה בעזרת ג'ל, ג'ל שנקרא פימו ג'ל, והוא נראה ככה. ומה שבעצם אנחנו עושות, אנחנו מוציאות כדורים בגודל שאתן רוצות ומגלגלות את זה ומכינות מראש פה על המכסה או איפה שנוח לכם ולוקחות ומפסלות. עכשיו, מה ההבדל בין זה לבין אקריל? שאקריל ברגע שהוא מתייבש, והוא מתייבש בשניות כמו שאתן יודעות, אז אין דרך חזרה. העלה כותרת לא יצא יפה, אז זהו, אתם לא יכולות לעשות יותר כלום. הג'ל לא מתייבש עד שהוא נכנס ל-UV או ל-LED. ולכן פה זה נורא כיף, כי אתם יכולות להמשיך לשחק ולהמשיך לשחק, עד שאתם באמת רואות שיצרתם שושנה מהממת כמו שאתן אוהבות. אני עובדת יחד עם אלכוהול, על מנת טיפה להרטיב את הג'ל, שהוא יהיה לי יותר גמיש. אז אני לוקחת כדור, שהוצאתי מראש ומניחה אותו על הציפורן. תראו כמה זה כיף. אני מרטיבה מעט את המכחול עם אלכוהול ואז אני מתחילה פשוט לשחק עם הג'ל איך שאני רוצה ולפסל את הפרח שלי. אז אני לוקחת אותו הצידה. תראו את הגמישות. זה ג'לי. זה לא אקריל. תסתכלו איך אני מרימה את זה. וזה לא מתייבש. זה לא מתייבש עד שאני אכניס את זה למנורת UV ואני אהיה מרוצה מהשושנה שיצרתי. אז זה בעצם משהו חדש שאנחנו פשוט יכולות ליהנות מזה, במיוחד מישהי שלא כל כך יודעת איך לפסל ומתקשה עם האקריל עדיין, אז יש את האפשרות הזאת גם כן. עכשיו אני טיפה מלכלכת פה הרי את המשטח כי אני עובדת עליו. מה שאני ממליצה זה לשים ללקוחה את הלק, את הלק ג'ל שהיא רוצה, לשים טופקוט ואז להתחיל לפסל. למה? כדי לא לקלקל את השכבה למטה. תראו, קצת לכלכתי פה את האזור, אני פשוט מנגבת את זה עם האלכוהול והמשטח שוב נקי. אבל אני ממשיכה לעבוד כך שאני לא טורחת כרגע לנקות, ואני ממשיכה, לוקחת את הכדור השני, מניחה אותו במרכז, וכל פעם זה יכול ליצור לי פשוט דברים אחרים. העבודה איתו ממש קלה, אני מקרבת אותו. מה שאני לא יכולה לעשות עם אקריל, אני יכולה לעשות עם
ג'ל, אני עושה חור באמצע, וכל פעם יוצא לי משהו אחר. פה אני משטיחה, פה אני מרימה טיפה למעלה. אתן רואות, זה לא מוצא חן בעיניי, אני יכולה שוב פעם לגלגל את הכדור הזה ולהתחיל מההתחלה, עד שאני מרוצה. כמובן שאתם תתאמנו על זה לפני שאתן נוגעות על הלקוחה, על הציפורן, כי זה לא נעים מול הלקוחה להתחיל לשחק אם הפרח לא כל כך יוצא. אבל כשאתן מתאמנות, זה הכי כיפי בעולם. הכי כיפי בעולם ליצור, ואני לא פוחדת שזה יתקלקל. תראו, אני מורידה אותו טיפה למעלה ומושכת אותו טיפה שהוא יהיה לי שפיץ כאן. עוד קצת מפה אני פותחת אותו. פשוט תענוג לשחק עם זה. אני לוקחת עוד כדור ואני אסגור את השושנה. סליחה רגע, זה הבן שלי ואני כבר חוזרת אליכם. זה לא מתייבש, אז אין שום בעיה. טוב, חזרתי, אז אני ממשיכה לעלה הנוסף. תראו איזה כיף לשחק עם הפימו ג'ל, ממש כיף. אני לוקחת עוד טיפה אלכוהול אם אני מרגישה שהחומר קשה. אלכוהול גם מרכך לי אותו קצת. עכשיו אני אתחיל לפסל. נכנסת עם השפיץ פה ומועכת כזה לגובה, בצורה כזאת. הוא זז לי, אני מקרבת אותו. בחיים לא היינו יכולות לעשות את זה עם אקריל. במיוחד מי שחדשה בתחום ועדיין לא יודעת איך לעבוד עם אקריל. אז הפימו ג'ל באמת בא להקל. תראו, אני מועכת עוד, ואני פשוט מכניסה אותו. אני משחקת איך שבא לי. אני עושה את הכל לאט, אפשר לעשות את זה יותר מהר, על מנת שבאמת הכל יהיה מובן. על מנת שהכל יהיה מובן, ולא סתם תראו סרטון איך אני יוצרת קישוט, מבלי להסביר לכם, מאוד חשוב לי שכל סרטון יהיה מאוד מובן, לא יהיה לכם יותר מה לשאול. ההסברים היו מאוד מאוד ברורים. תראו איך אני מרימה את זה, מקפלת את זה, ממש משחקת עם זה. אין לכם מושג, כאילו כמה שאני אסביר לכם, מי שפיסלה פרחים באקריל, תבין כמה זה כיף, תסתכלו. תראו איך אני משחקת עם הג'ל. פה אני אתן לו בטן, פה אני טיפה ירים. עכשיו, אם אני מסתכלת על הפרח, משהו לא נראה לי, אני חוזרת, תסתכלו, אני יכולה פה לקפל את זה, להרים את זה עוד, לשטח את זה, כאילו אני ממש ממשיכה לשחק. רק שאני מרוצה לגמרי, אני מכניסה את זה למכונת UV, זה מתייבש וזהו, סיימנו. אני רק אעשה קצת ניקיון מכאן, אנקה את כל המשטח שלכלכתי בגלל העבודה. הטופקוט שומר עליי ולכן אני יכולה להמשיך לשחק. אל תשכחו בנות, מי שעובדת עם פימו, קודם כל תשימו טופקוט ללקוחה על היד, וככה אתם יכולות להמשיך לשחק בדוגמה מבלי לקלקל את הלאק ג'ל. זהו, אני סיימתי, אני מכניסה את זה למכונה ליבוש. עכשיו אני רוצה ליצור עלים, אז אני אניח כדור פה לעלה הראשון, ועוד כדור אחד פה לעלה השני. זהו, אני טיפה מרטיבה את המכחול עם אלכוהול ומתחילה למעוך את הכדור איך שאני רוצה ולעצב ממנו עלה. כל פעם שאתן מרגישות שזה מתקשה, פשוט להרטיף טיפה עם אלכוהול, לא צריך הרבה, רק שיהיה לי כזה גמיש יותר למשחק. ועכשיו אני אתחיל לעצב אותו. אני ממש רוצה להצמיד אותו ולקרב אותו לפרח, ואני ארים אותו טיפה פה
ניתן לו את הסיבוב שלו בצורה כזאת. לא צריך למהר, זה לא מתייבש, תעצבו איך שבא לכם. כדור השני, אני מרטיבה טיפה באלכוהול שאני אוכל לעבוד איתו. ממש לפסל, אבל בג'ל. וזה הולך כמובן למכונת UV. תראו איזה יופי, אני מרימה את זה פה. משהו שבפיסול הרבה בנות מאוד מאוד התקשו. אני מכניסה את זה למנורת UV. או ללד. ועכשיו מה שאני מוסיפה פה זה רק את הנקודות. לקחתי מהפימו ג'ל ואני חותכת. ממש אני רוצה כדורים קטנים. אני מניחה פה ומסדרת את זה ככדור. חותכת, וכך אני ממשיכה עד שאני עושה ממש קטנים קטנים. כדורים אני טיפה אסדר אותם. זהו, ואני מכניסה את זה ל-UV לשתי דקות. אפילו אני אכניס את זה לקצת יותר, כדי שזה באמת יתייבש לגמרי. הדרך לבדוק את זה באמת שזה מתייבש, זה ממש לגעת במכחול ולעשות ככה ולראות שזה יבש. אז זה הולך עכשיו למנורת UV. יצא מהמנורת UV, אני בודקת, אני רואה שזה קשה. מה שאני עושה, אני רק מנטרלת את הדביקות מהג'ל. אני לא שמה על זה טופקוט, אני לא שמה על זה שום דבר. אגב, גם בפיסול, לא שמים, לא סילר, שום דבר. משאירים את זה כמו שזה, כי זה כל היופי. זהו, זה הפימו. ג'ל, ואפשר לעשות דברים מהממים איתו. אגב, אני עושה איתו גם פרנש, ואני עושה איתו עוד דברים, אני אראה לכם את זה בסרטונים אחרים. אז אני מקווה שנהניתם בנות, ותיצרו דברים מהממים, בקלי קלות, תפתיעו את הלקוחות, ונתראה בסרטונים הבאים. פיסולים שעשיתי לפני 10 שנים, הם היו תלויים בחלון ראווה,
תראו את הטיפס, הוא עם אבק, גם הפרח עצמו עם אבק, אבל אני לא יכולה לנקות את זה, כי ברגע שאני אתחיל לנקות את זה, אני מפחדת מאוד שזה יישבר. אבל תסתכלו איזה דבר מדהים לשים על חלון הראווה או על הסטנדים שלכם. ברור לי שלקוחות לא ילכו עם דבר כזה, אלא אם כן יש למישהי אירוע. אבל פה באמת מראים את הכישרון שלכם.